קווים ישרים, כתבה ריקי וקן. שורות ישרות במחברת, וכולם אומרים לא לצאת מהקווים, מסבירים שיש חוקים. כותבים רק על הקווים. כשאלמד לכתוב על השורות באותיות גדולות ומסודרות, וכולם יוכלו לקרוא. קווים ישרים ילוו אותי רק בדמיון, כי אני יודע לכתוב נכון. ובכל זאת שאלתי, כמו גאון, מדוע אני לא יכול לכתוב עקום, כמו רון, לא על הקווים, אבל נכון.